הנה נושא שאתם לא יכולים לפספס, אנחנו ממשיכים עם שביל העסקים של ישראל, הפעם מתחברים לעיר הבירה, ירושלים, ומשם באה אפליקציית בית מוג'ו, שעומדת לסגור את הפינה שכולנו, לפחות לפי האינסטגרם של נתניהו, כולנו אוהבים, זה לאכול, ואם אפשר בהרבה ערים והרבה מקומות בעולם, שלום יעל וייס גדיש, מייסדת משותפת ומנכלית של בית מוג'ו. שלום רב. מה עושים בבית מוג'ו? אז בית מוג'ו זה אפליקציה שמאפשרת לאנשים להכיר מקומות, ערים חדשות שהם נוסעים אליהם, דרך הדברים שהכי חשובים להם, שזה מה לעשות ואיפה לאכול. האפליקציה היא חינם, נמצאת בחנויות האפליקציה, אפשר להוריד אותה. אתה נכנס ומה אתה עושה? לבחור את המסלול שמעניין אותך, את הנושא שמעניין אותך, את השכונה שמעניין אותך להכיר. מה זאת אומרת? זה מדריך תיירים? זה מדריך שמאפשר לאנשים, אני קוראת להם מטיילים, יותר מאשר תיירים, מטיילים, להכיר יעד אורבני, באמצעות חיבור אל הקולינריה שלו ואל סיפורים מקומיים. אוקיי, אז בואי, ממש בפועל, אני עכשיו ב... מדריד. מדריד, מעולה. הורדתי את בית מוג'ו, אני בכיכר סול. הורדת את בית מוג'ו ושאלת את עצמך, איזה מדריד אני רוצה להכיר היום? את מדריד שאני נמצא בה בפעם הראשונה, או את מדריד ההיפסטרית והמחתרתית, או את מדריד המלכותית. ואז מה יקרה? אתה בוחר את הסיור שמעניין אותך, מסתכל איזה אוכל כלול בסיור הזה, קונה את הסיור, מוריד אותו למכשיר שלך, ויוצא לדרך, בלי לדבר עם אף אחד, בלי לתאם עם אף אחד. כלומר, זה בעצם מדריך תיירים בטלפון, והוא מוביל אותי מנקודה לנקודה על גבי המפה. מנקודה לנקודה על גבי מפה, ומספק לך הרבה מאוד מידע ותוכן, גם על נקודות האוכל, אבל גם על נקודות עניין שתפגוש במהלך הדרך. כלומר, שים לב, תסתכל שמאלה, פה יש בניין מעניין שנבנה על ידי ככה וככה פה בניינים ושם. בניינים מעניינים, סיפורים של מקומיים, גיבורי תרבות מקומיים, חנויות ששווה לך להיכנס ולהכיר. ועכשיו תיכנס למסעדה מעבר לפינה. ועכשיו תיכנס למסעדה, בחרנו... שם... לא, אתה לא מזמין. הזמנו עבורך... באמת? את המנה הכי מיוחדת שהמקומיים נכנסים אל המקום הזה כדי להזמין, והנה הסיבה שבשלה אתה אוכל צ'ורוס במדריד. וואו. כי זה המקום שמלך ספרד, ניקלו פרס, והוא המקום שהספרדים, כשהם מגיעים למדריד, הולכים לאכול טוב, צ'ורוס. טוב, אני מודה שזה כיוון מרתק, אבל יש לא מעט אפליקציות בתחום הזה, נכון? של לעזור לך להכיר מקום שאתה חדש בו. יש המון אפליקציות שנותנות לך מידע והמלצות לאן כדאי לך ללכת. אין אף אפליקציה שעשתה את כל הדרך מלהמליץ לך, ללספק לך מוצר שאתה קונה אותו בסכום סמלי, יוצא לדרך ולא צריך להוציא את הארנק יותר מהכיס. וואו, רגע, כשאני באתי למסעדה אני משלם לה למנה, לא? לא, אתה לא משלם. שילמתי לך מראש? שילמת לי מראש, אני קניתי עבורך, וכיוון שלי יש יתרון לגודל, אני קונה עבורך את הטעימות במחיר הרבה יותר טוב מאשר אתה תקנה אותם ישירות מול הסוחר. אז גם בחרתי בשבילך את המנה הטובה, גם ניהלתי מול הסוחר מסע ומתן, וגם חסכתי לך את הצורך להסתובב עם כסף מזומן. אני נהייתי עכשיו רעב. כרטיס אשראי, בצדק. את לוקחת עמלה מכל הסיפור הזה, מן הסתם. אנחנו לוקחים 30% עמלה, על התוכן. משהו צנוע. אנחנו מספקים הרבה מאוד תוכן ונקודות עניין, ובעצם אורזים לך את כל החוויה הזאת בעברית, והכי כיף זה שאתה יכול לעשות אותה בזמן שלך ועם מי שאתה אוהב. כמה עולה סיבוב כזה במדריד? אז יש לנו, הסיורים שלנו זזים מ-50 שקלים לאדם, עד 120 סיורים העיקרים למשל ברומא. שקלים? שקלים, וזה בעיקר מושפע מכמות האוכל שאתה אוכל בסיור. וואו, יעל וייס גדיש, מייסדת משותפת ומנכ"לית בית מוג'ו, תודה רבה. אין רעבים. אם גם לכם יש עסק קטן או בינוני, כנסו למאקו, ספרו לנו למה דווקא לכם מגיע לזכות, ואולי תזכו בפרס שיעזור לכם לקדם את העסק, מתנת מאקו.